אתם צריכים להיות מוכנים להתאמץ את מה שאני התאמצתי. אתה צריך להיות מוכן לוותר על הכל. אתה לא באמת צריך לוותר על הכל. צריך להיות מוכן לוותר על הכל. זה כזה טריקי כזה, עכשיו, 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 עכשיו. אף אחד לא באמת צריך להתעלל בעצמו למוות, או כמעט עד המוות, כמו שאני עשיתי לעצמי. למה? למה? כי אני לא ידעתי מה אני מחפש בכלל. לא היה לי כיוון, לא היה לי מצפן, לא היה לי איזה חכבה, לא היה לי את הפריבילגיה שמישהו יגיד לי, תקשיב, זה לא משנה שם, לך ימינה, לך לשם, תבדוק פה. לא היה לי אפילו את האופציה שבן אדם יגיד לי, תקשיב, אולי מה שאתה חושב זה לא הגיוני. זה לא היה לי את האופציה הזאת. אני הייתי צריך את הכל, המציא השניים, מה שנקרא, דרך הקירות. שלב מול הקיר, אה? רבי נחמן, אבל איפה כל מה שאני מדבר כתוב ברבי נחמן? למה הדבר דומה? זה כמו נגיד אצל הדתיים, דוגמה, נגיד יש צפונות התורה, אומרים לך בתורה מרומז שיהיה ככה וככה, אתה אומר, אם זה מרומז, למה לא אמרת קודם? כאילו נגיד אומרים, הנה, ואני אראה לך, הנה, בדיוק בפרשת השבוע מרומז שרבי נרצח. באמת, אז למה לא יכולת להתקשר קודם להגיד להזהיר אותו? כן, עכשיו רגע, ואם הוא לא היה נרצח, הוא אומר, אתה יודע, הנה מרומז שינסו לרצוח אותו ולא יצליחו. עכשיו, מה זאת אומרת? אחרי שאתה יודע את המספרים של הלוטו, זה לא חוכמה להסביר, הנה זה כתוב בתורה. תביא לי את זה לפני שזה הופיע, לא אחרי. מה אני בא להגיד? אחרי שהבנתי את מה שהבנתי, אז אמרתי, אה, זה הכל היה כתוב בליקוטי מוהר"ן קודם. אבל בסוף עוד יום אחד תגיד, רגע, אבל אליעד כל הזמן אמר לי את זה, לא מבין, הוא אמר לי את זה כל הזמן. אבל זה אחרי שהבנת את זה. אבל אני לצורך אחרי, אלא מה ההבדל? שעדיין באופן יחסי, רבי נחמן תפתח את הספר ליקוטי מוהר"ן. מה הקשר בין מה שאני מדבר ליקוטי מוהר"ן? אחרי שאתה מבין את מה שאני מדבר, אתה אומר, או, וואלה, זה נראה לי שזה כתוב שם. אבל אם לא היית שומע את מה שאני מדבר, פותח ליקוטי מוהר"ן. איך היית עולה בדעתך מה שאני אמרתי? איך היית מגיע לזה משם? למה אני מצליח לשמוע אותך? מתי? עכשיו. בכל מיני סיבות. למה אני לא מצליח לשמוע ולהבין אם הכל פוטנציאל נמצא בי? ואתה אומר לא, למה? אתה רוצה את התשובה? רגע, קודם כל תן לי שם את הרעיון הקודם. מה שאני בא להגיד שבאופן יחסי לכם יש פי מיליון או פי 100 מיליון יותר הכוונה ממני. אני לא הבנתי אפילו מה אני מחפש בכלל. לא הבנתי. אתה רוצה להישאר בהפך? לא, אני לא אומר לך. בסדר, אני לא ממליץ לך. להפך. תודה למה? תודה למה? כי סטטיסטית, כי סטטיסטית יותר קשה. תראה, סטטיסטית, 7 מיליארד אנשים לא הגיעו, נכון? לפי הסטטיסטית, סטטיסטית אדם לא הצלח, נכון? אתה יודע, תראה, תקשיב, אם היה נולד לך ילד, דוגמה, נולד לך ילד, ואני אומר לך, תקשיב, מגיל אפס, שתחיל לפגוש אותי, אתה אומר, רגע, למה? הוא לא מגיע לזה לבד. אבל אתה כבר 30 שנה מחפש ולא מצאת. אז מה אתה חושב שאני ארוז לך את החיפוש? למה אתה בדיוק אמרת למצוא? אתה אומר, רגע, אני בדיוק אמרתי, בדיוק הייתי שנייה לפני שאני מוצא, למה גיליתי לי את הפתרון? מה גיליתי לך את הפתרון? אתה רץ ואתה אפילו לא רואה את האופק. גם אחרי שמגלים לך את הפתרון, אתה לא מבין אותו. אז אתה אומר, למה גיליתי לי את הפתרון? עוד פעם אנחנו נעלה להגיע, ויש להם להגיע. אתה אומר, אתה מגלה לי את הפתרון. הבנת אותו? לא, אז מה אתה רוצה? אפילו שאומרים, מרים לך, הנה, זה הפתרון, הנה, זה הפתרון. זאת אומרת, אני מבין אותו, לא מצליח לדעת, לא מצליח להבין אותו. רבי נחמן אמר, אני כזה סוד, שגם כשאני מספר את הסוד, הוא נשאר סוד. יש לי סוד כל כך גדול, שאני יכול לספר לך אותו, והוא יישאר סוד. כאילו, אתה יכול לחזור עליו, אתה לא מבין מה אתה אומר. זה סוד. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שבאופן יחסי, אתם נחסף מכם המון נזק, כמו... שלדוגמה, לי רבי נחמן חסך דברים ספציפיים, כי רבי נחמן, כמה שאני סבלתי, סבל עוד יותר, ויש דברים מסוימים שרבי נחמן אמר, תקשיב, זה מיותר. לדוגמה, מה לדוגמה? להתעלל פיזית בגוף שלך. רבי נחמן עשה צומות של שבוע שלם לא אכל ושתה. עשה גלגול השלג, הלך לשבור קרח ולטבול בתוכו. אמר, אני אכסח את הגוף הזה, מה אתה רוצה לעשות הפוך? עשה, מה שאפשר לעשות עשה הפוך, מה שהגוף רוצה עשה הפוך, רק נתן לו טיפה לחיות. כאילו כמו שמענים אותך, כאילו רק מבנים ש... כן, זה מה שהוא עשה באופן יזום, באופן יזום הוא עשה את זה. עד שהתחיל להכיר להכיר. עכשיו רגע, אבל הוא אמר לדוגמה, זה מיותר. הוא אומר, תקשיב, זה מיותר, אתה צריך לחפש את האמת. אז מה אתה אומר מיותר לנו? מה שאתה מיותר זה הכל חוץ מהבנה. לדוגמה,
אתה לא צריך לעזוב את העבודה, אתה לא צריך ללכת לחפש עבודה, אתה לא צריך להילחם בכעס, בכעסים שלך, ואתה לא צריך להפסיק ללחם בכעסים שלך. כאילו דוגמה, אתה לא צריך לנסות לאהוב יותר, ואתה לא צריך לנסות לאהוב פחות. אתה לא צריך לחשוב חיובי, אתה לא צריך לחשוב שלילי, כי אני חושב לך את כל המסלולים. עכשיו, אז תגיד לי, רגע, אבל ואולי זה הפתרון, אז אין לך תגיד, בוא תנסה את שלי, אם זה לא עבוד לך, תנסה את השאר. כאילו, בוא תנסה את זה, כאילו, הנה, יש פה פתרון. כאילו, אתה אומר, רגע, ואיך אני אהיה בטוח? אני לך, תעשה את שלי, תראה שאתה לא צריך את השני. אז כן צריך לעשות משהו. אני רק רוצה להגיד לכם משהו, כשאני חיפשתי את עצמי, אז היה לי כזה קטע, כי בהתחלה שהייתי מחפש את עצמי, הייתי מחפש כל מיני אפשרויות. ואז הגעתי לשלב מסוים, שכל פעם שהייתה לי שאלה, אמרתי, קודם כל בוא נבדוק מה רבי נחמן אמר. קודם כל בוא נבדוק, בוא נאמר על מה שהוא אמר. אם יתברר לי שזה לא נכון, אני אחשוב עוד אופנות. מה רבי נחמן אמר? שזה מה שחשוב. בוא קודם כל, אם אני צריך לבחור, אוקיי, מה אני, איך איזה כיוון אני הולך, קודם כל ניקח את האופציה שלו. למה? כאילו, בוא נצמד. ואף פעם זה לא עבד לי. תמיד זה הוביל עד שנפל כל הסיפור. ואם תלך למקום אחר, בסדר, אז אני אחזור יותר מאוחר. זה לא משנה, אתה בכל מקרה בסוף צריך לעבור דרך להשתחל, כמו בניסה בארץ הפלאות, שאלה את כל החדר הגדול עם הדלתות, אבל מאחורי הדלתות אין כלום. מכירים את הסיפור? אליסה בארץ הפלאות נפלה לתוך תהום. אז אני אספר לך. אליסה, יום אחד, אליסה, יום אחד, יושבת, ישמע שיעורי בית משעממים, ופתאום היא רואה ארנב. אוקיי, ארנב טבעי. ופתאום היא רואה שהארנב הזה יש לו צווארון. פפיון כזה, מקטורן סליחה, אוקיי, גם טבעי, ארנב עם מקטורן טבעי. ופתאום היא רואה שלארנב הזה יש שעון, ושהארנב הזה בכלל ממהר לאיפשהו, הוא אומר, רגע, אני ממהר, זה כבר לא יכול להיות הגיוני. ואז היא אומרת, אני חייבת להבין מה זה הארנב הזה, זה הרבה יותר מעניין מאשר השיעורי בית, נכון? כאילו, כי בינינו תכלס, מה שאני מדבר פה זה הרבה יותר מעניין בכל שאר הדברים, אז זה לפחות אולי הוביל איפשהו. עכשיו, ואז היא רצה אחרי הארנב, והארנב רץ. ואז פתאום הארנב נכנס לאיזה מחילה. והיא מרוב שהיא רצתה לראות מה קורה שם, נכנסה אחרי הארנב למחילה. אבל מה קרה? שכשהיא נכנסה למחילה, מה היא לא ידעה? שפתאום צולחים לבד, היא כאילו חשבה, כי היא נכנסה לראות לאיפה היא נכנסת. זה נקרא down the rabbit hole. כי אתה נכנס למורת הארנב, אין לך מושג איפה תצא. עכשיו, מה שקרה שהיא נכנסה, והתחילה ליפול, לצנוח לצד השני. עכשיו, היא מסתכלת למטה, היא לא רואה תחתית, היא עכשיו הייתה בטוחה שהיא בכלל תצא בצד השני של כדור הארץ. זאת אומרת, כאילו ברוב שזה היה עמוק, היא כאילו אומרה, זהו, לא יוצאים לשום מקום. עכשיו, בכל מבינים את הדימויים, נכון? כי הוא אומר, אין לזה, אין פתאום, אני חס פה ללוב דרך ללא מוצא. עכשיו, מה שקרה זה שהיא הגיעה לחדר הגדול, היה שם סיפור שלם, חדר גדול, שם מלא דלתות, אבל הדלתות היה מלא דלתות, והיא הייתה גבוהה. ואת יכולה, את מה את רוצה? את רוצה לצאת? אמא, לכי לדלת, צי. היא פותחת את הדלת, רואה הקיר. אוקיי, לכי לדלת שם, צי. אוקיי. כאילו כל דלת שהיא פותחת, חומה. לא יכולה לצאת. עכשיו, מה פתאום? עכשיו, מה טוב, אז מה עושים? וגם הארנב לא פה, כי הארנב כן יצא מאיפשהו, כי הארנב לא פה, אז איפה הארנב יצא? ואז היא חיפשה, אמרה, טוב, עכשיו אני חייבת למה אתך לחפש. עברה נקודה, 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 פתאום היא ראתה כזה בקיר למטה, כזה דלת קטנה. ואז היא אומרת, מה לי ולדלת הזאת? אני יכולה לעבור פה? כי זה היה לבטת מודע בכלל. אמרה, לא, זה לא פתרון, בוא נמשיך בדלתות. עשתה עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב, התעייפה. אמרה, רגע, אולי זה הפתרון. אוקיי, התקופפה למטה, היא מסתכלת, דרך העיר, מתקופה, היא מסתכלת בעין, היא פתאום רואה שיש שם מאחורי הדלת הזאת הקטנה, יש שם גן ודברים ויופי. עכשיו, מה זה אומר? שאיך יוצאים מפה? איך יוצאים? דרך הדלת. או שאתה צריך לטפס חזרה אחורה, אתה יכול לטפס, איפה אתה תטפס? אין לך חבלים, איך לטפס? עכשיו, צריך לצאת בדלת, אומרת, אוקיי, הבנתי שהיציאה היא משם, אבל איך אני עובר דרך החור הקטן הזה?
מה זה שם הסיפור שלם שיצא יחליפה? מה שאני בא להגיד, מה שהיא עשתה, היא ראתה, היא ראתה משהו שכתוב, משהו שכתוב תשתה אותי, בוא נראה מה יקרה. לא, זה גם כן, זה גם כן קטע של בוא נבדוק מה יכול להיות, אני כבר תקועה פה, הוא אומר שתה אותי, בוא נשתה, מה יש להפסיד? פתאום היא ניתה קטנה, אבל אז מה קרה? היא אמרה, רגע, אבל מפתח שכחתי אותו לשולחן למעלה. אז עכשיו היא אכלה משהו, זה עוד יותר גבוה, אז איך אני חוזרת חזרה משם? וסיפורי אלה כלל ולעד, עד שבסוף אמרה, אבל מי אני? אני הקטנה? עכשיו, רגע, עכשיו מה אני בא להגיד? שבמשל של הדלתות, שבכל מקרה בסוף אתה צריך לעבור משם. עכשיו, השאלה, מתי תתעייף? מתי תתעייף לחפש? כאילו, עכשיו, מה שקורה אצל אנשים שלפעמים המתים לפני שהם התעייפו. ואז הוא עושה עוד סיבוב. אבל בעיקרון, בסוף, אם תסתובב מספיק פעמים, אתה בסוף תגיד, טוב, יאללה, תחנה הבאה, מה התחנה הבאה? להשתחל דרך הזה? אוקיי, בוא נעבור דרך הדלת הקטנה. עכשיו, מה שבאתי להגיד, באנלוגיה, לעצות של רבי נחמן, מה היה עכשיו? אחד העצות ספציפיות, שזה לא משנה מה אתה תעשה, אתה בסוף תצטרך לעשות את מה שהוא אמר. בסוף בכל מקרה צריך לבדוק מה האמת, אחרי כל התיאוריה והקונספירה, בסוף צריך לברר פעם אחת לתמיד מה האמת, לא? למה? כי אתה בסוף תתקע עם החיסרון, ואז בסוף תגיע לזה. אז אני בדרך שלי, אני אמרתי, אוקיי, בוא תהמר מלכתחילה על, על, על העצה שלו. עכשיו, איך זה מתחבר? כי אני אמרתי בהתחלה, בעניין שאתם לצורך העניין, לא, אני לא כל כך עושה לי את העני ואתם הזה, אבל אנחנו משחקים משחק, או משחק יש אני ואתם. אז בעני ואתם, למרות שאני אלך לדיג, הוא בלב שלי יש שניהם, אני, כאילו, שלא יספק, אבל זה הרבה יותר מזה. אבל מה שאני בא להגיד, שיש לך כאילו כבר כיוונים, יש לך תקשיב, שים לב שיש לו הפך, שים לב שיש חיסרון, שים לב שזה מחויב, שים לב שזה אפשרי. יש לך כאילו כבר את כל הסיבים. מה אתה רצית להגיד? אני זוכר מה שאלת. מי זוכר מה הוא שאל? מה אתה שאלת, אה? קודם, הוא רוצה לשאול אותי שאלה. הוא אמר לי, למה אני לא מבין את מה שאתה אומר? למה אני זכרתי מה אתה שאלת, ואתה לא זכרת מה אתה שאלת? אבל זה לא נקודה. הנקודה שאני מתכוון אליה, אני לא מצליח להבין אותך ולהכיל את הדרך מיידית, למרות שיש בי את הפוטנציאל שקיים, שזה מתנגש למה שהוא אמר, לא יודע. אתה טענת שהפוטנציאל יודע, קיים בו, הוא לא יודע במלך. זה כמו שרגע, למה הדבר דומה? למה הדבר, אני אקצין יותר מזה. למה הדבר דומה? לעכשיו אני אומר לך, תעמוד ליד הבניין למטה, דחוף אותו בבקשה שמאלה. אתה אומר לי, איך אני דחוף אותו שמאלה? אני אומר לך, תתאמץ. אתה אומר לי, לא יכול. אין לו יכול, אתה לא רוצה, אתה יכול ואתה לא רוצה, אתה לא יודע שאתה יכול, אתה אומר, מה לא יודע שאתה יכול? אני יכול לדחוף את הבניין, אומר לך, אתה יכול. אז אתה אומר, רגע, אולי הוא מתכוון שאני צריך לקחת פטיש, לשבור, ואז להעביר חלק חלק. אתה רואה את הבניין שלם, דחוף אותו. אם תרצה מספיק, אתה תוכל. והוא אומר, אבל אני לא יכול, אני מנסה כבר 20 שנה בזה, אבל תקשיב, אתה לא מבין שאתה יכול. זה בדימוי ללא יודע, אתה יודע, אתה רק לא יודע שאתה יודע, או אתה לא רוצה לדעת שאתה יודע, אתה לא רוצה לראות את זה שאתה יודע את זה. אז מה אתה שואל? אז מה דוחף אותו לא לרצות לדחוף את זה? מה דוחף אותו שם? אז אתה אומר, אבל למה להזזל סופרמן, והוא אומר שאין לו כוח להרים גפור? מה בניהו? מה? אז אני אתן לך תשובה. קצת כמו התמונות של האשליה, שאתה פתאום רואה את זה, ואחרי זה שאתה חוזר, אז אתה יודע איך לחפש את זה ואז לראות את זה עוד פעם? אבל אחרי שמצאת את זה בפעם הראשונה. זה, נכון. אבל הוא שואל, הוא שואל, אם אני טוען שיושב פה אלוהים שיכול לגרום לכולנו בשנייה אחת להיעלם, מה שהוא רוצה הוא יכול לעשות, אם הוא רק ירצה, כל מה שהוא צריך לעשות זה רק לרצות, אם הוא רק ירצה משהו זה קורה. ואיך יכול להיות אלוהים, אם הוא באמת אלוהים, איך יכול להיות שהוא משחק אותה כאילו, אתם יודעים? איך יכול להיות כזה דבר? רע לי, אני רוצה לחייך לעצמי, מה זה דברים האלה? אתה אלוהים, מה לא מה נסגר איתך? רגע. איך יכול להיות שהוא שולח אותי להגיד לו משהו, והוא נלחץ מזה שאני אומר לו את זה, איך זה יכול להיות? אז אני אגיד לך מה התשובה. העניין הוא,
שכדי להבין את התשובה לשאלה הזאת כמו שבוע הבא לא יום שישי אתה לא, אתה לא הבנת, אני אתן לך את התשובה שאתה, אני נותן לך בדיוק את אותה תשובה לא מה שאני רוצה לשמוע, מה שאתה רוצה להגיד אני נותן לך בדיוק את אותה תשובה שאני נותן לך בפעם הקודמת שסיימנו בדיוק שיחה דומה כן, את אותה תשובה אני נותן לך התשובה היא לא, אתה צריך להבין פה משהו התשובה היא שאתה שואל שאלה שהיא כל כך קשה אבל מה אתה רוצה שאני אשקר אותך? עד שפעם אחת אני מתעקש על משהו להגיד לך זה נכון ולא ההפך אתה רוצה שאני אתעקש? אני מסביר לך אתה תבין הרי מה הבעיה כל תשובה שאני אתן לך אני אגיד לך, אתה יודע למה? כי הוא רוצה שיהיה לו מעניין בחיים ולכן הוא משקר לעצמו שהוא לא אלוהים אז תגיד לי רגע, אבל למה הוא רוצה שיהיה לו מעניין בחיים? אגיד לך, כי הוא רוצה ליצור את העולם אבל למה הוא רוצה ליצור את העולם? הרי לא משנה מה אני אסביר לך למה אתה תשאל אותי אותם, אבל למה זה ככה? אתה מבין? עכשיו אתה שואל, אבל אם הוא אלוהים, למה הוא לא מבין את זה? כי... רגע, אבל למה זה? כי... אבל למה זה? כי... אני מסביר לך, יש רק דרך אחת להציג מהלוק. להיות ישר ואמיתי עם עצמך